לא כל מה שאתה עושה, אני לא הייתי נוכל לתקוף שום דבר. אמא. אבא. רגע, שם זה לא סגור. אבא. תגיד שלום. תגיד שלום. בית מלון, פליטלוט, אין לי מושג איך קוראים לו, מכונית סיטרואן. תראו איזה צבע, תראו איזה יופי, תראו איזה מדהימי. לבכות. וואו, תראו קסם, יש לי עלה ביד, נכון? נכון? שימו לי. קסם יפה, נכון? חוסמת מדהימה. חדר במלון, ליד דול. אמא. מה? אבא מסתכל. אני לא מבינה למה אתה לא קורא לישוב. אבא שלי. אה, שרחתי את זה. מה נקילית? אבל בשביל מה אתה צריך לשתור את זה? מה, הוא לא יכול לשתור אליו? ו... טוב. אני. היי. תא שלי, תא של אחרים. תא של אורן. שטעות, שולחנות. מצלמת עכשיו? כן. אורן מורי נעליים. מה את עושה? עוד נצלם את זה. צלם את זה. איך בדיוק עשיתם שאני אשאל את זה ככה? הוא רצה שאני אשאל ככה? אמבטיה. נקלחת את זה. נלך לחדר, לא משהו. פרסמות. כדבילים. החדר שלנו בבוקר, חדר מעץ, בית מעץ. כל המיוזם, מונט... נו? מונט רולנד. תודה.
בוא, אנחנו הולכים. מה? רצית לי לצאת לביתה, שאתה ככה. לא רציתי לעשות כלום. מה ראית? יופי של מקלחת. רואים את טמפרטורה של המים. בית מלון ליד סון, ליד דול. גם עולה לפתח, רק לפתח מכונית שיצאת לקו יצוא, מאות מיליונים. כל פעם זה כזה ככה, אני אוהב את כל זה נשאר. אני תארי לו. מלון. Le chouette du Mont Roland. Nahnu ayno shama lemala. Ima mesaderet mizvada lemachal. גדול שמה זה דול אני חושב כך פסטורליה
מתקנים את האורגן. שעון שמש. למה את רוצה לפעול? תשבי רגיל. לא צריך להגיע. למה את בקושי? למה לא בקושי? גדול כנראה למטה. כמו פה. לא, תצלם את זה, תצלם את זה, תצלם את זה. שפירית. שפירית. אני צפתייה באקשן עם שני כלבים. הטיול היומי. יש מעליות. זה המלון שלנו.
עכשיו אמא הולכת להיות נהגת.
קצת נראים מסכנים. Porque? Porque? Capigir de coisa. ציפורים תמיד באות אליך, תעשה ככה. אני צריכה לשירותים, אני רואה שיש פה. כי זה רק לנכים. תשעים שם. Thank you.
50 יורו ולא שזה מאשר אחר. לא, אני אומר שאנחנו נמצא בזול, נמצאים על השני. לא. מה לשניהם, מה אני לא רואה? לא, אנחנו בערב. בואו נלך לשייט, לגבי של השייט. נראה לי שזה לכיוון שם, לא? שם שם. הוא לא צריך לחפש מקום לישון. לא, זה לא צריך לחפש מקום לישון. לא רוצים. אז זה ויטרוף אתכם, לא פוחדים. אז זה ויטרוף אתכם, לא פוחדים. יאללה, בשורה, חבר'ה, תעמדו בשורה. ברבזים, ברבזים, בואו הביתה, לא רוצים. בואו לאכול, לא רוצים. בואו לשתות, לא רוצים. טוב, אז זה ויטרוף אתכם, לא פוחדים. טוב, אז זה ויטרוף אתכם, לא פוחדים. Yeah.
שעה? שעה ורבע לשתיים. שעה מקומי? שעון של הארץ. שעון? אבא, אבא, תעשה ליונים ככה, הם יבואו אליך בטוח. שבת? לא. בואי נראה. לא, אבל... הם לא באים פה. לא באים, הם לא רגילים. למה? Unless you did the airline. אנחנו עולים, אנחנו איחרנו, ולכן מחכים לנו מהלוק, לוק, מסוגרים את זה והספירה עולה, ואז אנחנו עולים. C'est normal. Hein. Mais ça. Ah, putain, les fans. On va avoir 40 ans. Petit filou, hein. Moi, ils disent comme ça. Petit filou. Ouais, ouais. Grosse canalou. Ouais, ah bah ça, qui se passe, ça, canalou.